חודש ניסן. כתבה ריקי זקר. חודש ניסן, שביעי משני מסר. חודש ניסן ופורח כל הגן, נובט כל ניצן. ריחות החרציות עולים ברחובות. השמש באה מלטפת, הקור חלף, ציפור חוזרת. כולם חוגגים סביב בואו של חג אביב. כולנו מסודים באגדה קוראים את סיפור יציאת מצרים. ליל הסדר, מה נשתנה הלילה הזה? אין חמץ ורק מצה, אפיקומן חברים מצה. והשמחה רבה. חודש ניסן, שביעי משני מסר. חודש ניסן, חודש נהדר.